אחיי הקדושים והטהורים. ערב טוב ומזל טוב ובשורות טובות לכל עם ישראל, אמן. סליחו בכל נפלאותיו, שבע, שבע זה ראשי תיבות, שפע ברכות עליכם או שפע בריאות עליכם. מה שסיפרנו הבוקר על הגאון רבי רפאל אבוחצירא, היום בלילה הייתי בחסדי השם בהזכרה של סימי והקנין בת אליזה, והיה שם ידידי הדיין המצוין, הגאון הגדול, רבנו מאיר אבוחצירא שמרי, והסיפור, בו היה הסיפור ולא ברב רפאל אבוחצירא. אני מעמיד את הדברים בדיוקם וחוזר על הסיפור שוב לזיכוי הרבים. בא אליו יהודי אחד בחודש אלול, יהודי שרחוק מהדת, מלא קעקועים, מלא קוקועים, מלא עגילים, מלא דברים. והיהודי היקר באו בזה ואומר לו, כבוד הרב, אני רוצה, תיתן לי חיזוק אחד שאני אנצא ממנו ביום הדין. אמר לו, תקבל עצמך ללכת למקווה כל יום. אומר לו, כבוד הרב, ומה אני אעשה בשבת? אמר לו, גם בשבת יש מצווה ללכת למקווה. אז הוא אמר לו, אני מקבל. רבותיי, היהודי הזה התחיל לקבל מקווה. בשבת של שמחת תורה הוא היה במסיבה ברעים, הוא ואשתו. הוא שאל אותם, איפה יש כאן מקווה? אמרו לו, כאן אין מקווה, איזה מקווה יש לך? אמר לו, אז איפה אני אמצא? אני התחייבתי לקחת מקווה. אמרו לו, יש בנתיבות מקווה אצל השכונה שלה, בכולל של מורנו הגאון הגדול, רבנו יורם אברג'ל, זכותו הגיע לכל עם ישראל, אמן. אז הוא שמח רבותיי מאוד, אמר לי, אשתו, תחכי לי פה, אני נוסע לנתיבות, נוסע למקווה וחוזר. אמרו לו, תיקח אותי ביחד. לקחה אותה איתו ביחד באוטו, הגיע למקווה, ירד רבותיי למקווה בחסדי השם, טבל, הסתפק, והתחילו אזעקות. אזעקה זה גמטריאל אלו עבדי השם. הוא החליט שהוא לא חוזר למסיבה. מוצאי שבת, רבותיי, נודע לו את ההצלה, שהוא ואשתו רבותיי ניצלו ממוות בטוח. הלכו רבותיי, חזר מתשובה שלמה, שמירת שבת, ציצית, תפילין ועוד מצוות. תראו אותם מה זה כוח של מצוות. הסיפור השני, רבותיי, הייתי בהזכרה היום של ויקטור ויצמן בן סימי. לקח אותי מישהו מפוני ממושב מבטחים, שימצא ליד כרם שלום, והוא היום נמצא באילת. הוא לקח אותי לפני בביתה עם אוכל, מביא לנו אוכל מהזכרות, והוא מספר לי. ביום שמחת תורה, שבוע אזעקות, אבל הם רגילים באזעקות. הוא החליט שהוא הולך לבית הכנסת בשעה וחצי, הוא מגיע, מוצא רק יהודי אחד. אומר לו, איפה כולם? אומר, יש בלגן, הולכים הביתה. אומר, אם כבר הגענו לבית הכנסת, מתפללים. אומר, התחלתי להתפלל בדמעות שלי, שאתה 18 ואתה הלל, בכלל בהתרגשות לא גמרתי לבכות. אני יוצא, אני רואה את המחבלים יורים על ימין ועל שמאל. הוא מתפלא, הוא רואה את הארבעה אנשים מכיתת כוננות, אחד מהם קוראים לו טל ממן, אנשים יקום דמו. הייתי בהזכרה שלו לפני שבוע, ב-30 ביבנה, הבן של ציון ממן שיהיה בריא. וגם דן, עוד אחד שגם הוא השם יקום דמו, אחד יצליח לברוח ואחד שנפצע, השם שלנו רפואה שלמה. רבותיי, הוא אומר לי, מישהו פתח את החלון, אומר לו, תחזור מהר הביתה, מסוכן מאוד. הוא עבר ליד המחבלים, המחבלים לא פגעו בו. עברה מכונית של בדואים שעבדו שם במושב. הם ירו, פצעו את כולם. אבל הם, רבותיי, ניצלו במושב שם, לא לקחו אף אחד. אני מתפלל לבורא עולם, שכמו שהיה שם ניסים ונפלאות, כי אחי עשית לנו עוד ניסים ונפלאות, מתעוררות הנאורה מעליה, נחזור מתשובה מאהבה ותאהבת חינם רבותיי, אהבת הקדוש ברוך הוא, אהבת התורה, אהבת ישראל, לא נפסיק, כי נמתו בו נעים שבת אחים גם יחד, שבת ראשי תיבות, שבת בשמחה תהיה, שבת בתורה תלמד, אחים ראשי תיבות, אהבת השם, חסדים מושפעים בעזרת השם, כמה שיותר אהבת ישראל ואהבת השם, נראה חסדים מושפעים בכל מכל כל, יהי רצון לב ושמיים, שדברי תורה ודברי חיזוק שאמרנו, להצלחת כל עם ישראל והתפוצות, שכל הרווקים יכולים לקשר, כל העקרים והעקרות בעם ישראל יפקדו בזרע חי וקיימה, כל החולים והחולות בעם ישראל, הקדוש ברוך הוא של דבר וירפאם, בתי חולים לעם ישראל יפכו רק בתי חולים לרפואה מעם ישראל, שמור את אחינו החיילים, החיילות, החטופים והחטופות, יחזיר את כולם בריאים ושלמים, בדעתם, בגופם, בממונם, בנפשם, לא יהיה שום צער ושום נזק לשום יהודי יהודי בעולם. ינקום נקמת המעבדה ושפוך, ישלח רפואה שלו לכל הפצועים, ירד בית המקדש שורד מהשמיים בנחת ברחיים, כהנים בעבודתם, לביאים בדוכנם, ישראל במעמדם, אמן ואמן, אוהב אתכם, בנאם למשחפצה, כהן יוסף אשדוד.